בוקר טוב. טוב, איזה כיף לך. חזרת בדיוק מחופשה משפחתית בקלאב הוטל טבריה. כמה נהנתם? מינוס מינוס. מה בעצם היה שם? אתם מגיעים לחדר, מבטיחים לכם סוויטת גן, אם אני לא טועה, נכון? סוויטת גן, כן. מה קורה? ובפועל, בקבלת החדרים בעצם, אם אפשר לקרוא לזה חדר, קיבלנו הכל שבור, חוטי חשמל חשופים. אנחנו רואים עכשיו ברז שבור שמשפריץ לכל עבר. כן, הברזים שבורים, הכל מלא אבק, הניקיון מתחת לכל ביקורת. כן, זה לא בדיוק נראה כמו סוויטה. רגע, מה זה? מגן תחתון שהיה דבוק לי ללול של התינוקת. לא. אין לי מילה אחרת, אני מצטערת. הניקיון לא חגג שם, זה בטוח. וככה נראה המלון מבחוץ, שזה גם לא בדיוק אטרקציה. כן, זה לא מה שהם מציגים. בעצם מה שהסתכלתי באתר לפני שסגרנו את החופשה שלנו, אם אפשר לקרוא לכך. אגב, כן, מה ראית שם? הם מציגים מלון, שלושה כוכבים, סביר. זה לא מלון פאר, אפשר להבין את זה מזה. אבל לקבל הכל שבור. בבקשה, זה התמונות שראית. אחלה מלון. אחלה, אם יש שוקו נדלק, רוצה גם... הרגע, השנייה אני רוצה. זה לא מה שראית. זה לא מה שראיתי. מה שצילמתי והראיתי לכם, שהכל שמתקלף, הכל שבור, הכל נוזל, גם במקלחת שמתקלחת, הכל נשפך החוצה לחדר. אז רגע, את מגיעה למלון, מזהה את הבעיה. לא מביאים לך קוקטייל יפה כמו שם. זה לא נראה ככה. את פונה למישהו, אני מניח. למי פונים? לקבלה. אין מענה כל כך, כי הצוות גם עצמו כבר אדיש ועייף, ומבין את הבעיה שקורית שם. הם בעצמם אומרים לנו, אין לי מי לדבר, גם על ארוחת בוקר אל כל כך תשמחו, כי זה לא... הצוות עצמו אומר את זה. הנה, אנחנו רואים עכשיו את הדברים היפים פחות, לא בדיוק מפתה, מזמין, לא מעורר תיאבון. כן, זה פשוט, את לפחות אומרת, לפחות תחמי בארוחת בוקר נורמלית, ומה שקיבלתי זה מקושקשת עם מיץ, ביצים שבורות, ירקות לא טריים, הכל נראה נורא ממוחזר, חוזר על עצמו כל בוקר. מוחלך גם בעיקר. אני מאמינה שחיממו את אותם בורקסים יום אחרי יום, ולא חודשו. יותר אכסניית נוער, פחות מלון. אני יכולה להגיד לך שגם אכסניית נוער נראית יותר, פחות שבורה ממה שאני קיבלתי. כן, ואגב, צריך להגיד, שלושה כוכבים זה לא משהו שמצדיק את זה. שלושה כוכבים זה פשוט מקבלים פחות שירותים אולי, אבל זה לא אומר שרמת הניקיון אמורה להיות ככה. גם המגבות שקיבלנו, אני בספק אם הם עברו כביסות, האמת אני אגיד לך, גם היה מצוקת מגבות, גם בלי שום קשר. אוקיי, אז הגעת לזה, ראית את זה. פנית לקלאב הוטל, ניסית תקבל מהן תשובות, או שאין לי מי לדבר? אין לי מי לדבר, פשוט אין לי מי לדבר. זה כבר היה ייאוש, בעלי ביקש לקבל כספת כבר באותו רגע, הכספת את התקועה, ללא מענה, אמרו, יסדרו לנו את זה אחרי שעה, שבוע היינו שם, ולא סדרו את זה אפילו יום אחד. ואת אומרת, הצוות לא הופתע, סימן שאת לא לבד בסיפור הזה. כן, כן, פשוט... ומאז שפרסמת הפוסט שלך בפייסבוק עם התמונות... לא ציפיתי לכל כך הרבה תגובות והיענות כזאת. שמה? שהתפלתי איזה תגובות את מקבלת? הרבה אנשים הזדעזעו ברמה מאוד קיצונית, וגם מסתבר שאנשים כבר לפני זה הזהירו ופנו וללא מענה. פשוט זה מבאס, כי כל השנה אני מחכה לחופש של אוגוסט כדי לנצל את החופשה עם הילדים ו... תגיד, ארבעה ילדים? כן, כן. ארבעה ילדים קטנים, עד גילאי שבע. זה לא החופשה הכי אטרקציונית שהיינו בה. ממש התבאסנו. אוקיי. טוב, אנחנו מקווים אני מקווה שבאמת הם יקבלו את הביקורת הזאת ויתקנו את המעשים שלנו. כי את הכסף, במעמד התשלום הם ידעו לדבר איתך. כן, זה גם משהו מאוד מוזר, שהם ביקשו את התשלום מראש, לא בסוף החופשה. שזה מה שמקובל בדרך כלל. לא כזה מוזר. שאני הייתי. זה לא כזה מוזר שרואים את זה. כן, כשרואים את הדברים... היום אני מבינה... טוב, ליאורה, אנחנו מקווים שאיכשהו גם אתם וגם הילדים יתענו מחופשות הרבה הרבה יותר טובות. תודה. גם אני מקווה. תודה רבה.